not Good evening, everyone. We could have your attention, please. With the head of the Mossad in the room, I'm humbled. So you, if you guys don't keep quiet, we'll take care of it. Okay. So, Erev Tov, good evening. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to open the 22nd International Conference of the World Summit on counterterrorism. This year's conference is dedicated to the memory of the late Shabtai Shavit, may he rest in peace, founding chairperson of the International Institute for Counterterrorism and former head of the Mossad. On Friday, we attended the funeral of this great man. The funeral was conducted with the dignity and honor befitting a warrior and protector of the Jewish and democratic state of Israel. Our heartfelt condolences go out to Yael, the children and the grandchildren. Let us rise for a moment of silence in memory of dear Shabtai. Yehi Zichro Baruch, may his memory be a blessing. This impressive gathering is a flagship of the International Institute for Counterterrorism of the Lauder School of Government at Reichman University. The theme of this year's summit is Securing Tomorrow, Enhancing Counterterrorism Efforts in a Changing World. During the next three full and productive days, hundreds of participants from over 65 countries will share information and learn from each other. These distinguished individuals include ministers, members of parliament, Congress, Knesset, ambassadors. I'm told there are 17 ambassadors in the audience here, not to mention probably twice as many military attachés from various embassies around Israel who all want to fight terrorism together with the state of Israel. Heads of security services, representatives of universities, research institutes, the military, police, senior government, and private companies. Among the participants are also tens of undergraduate and graduate students of the Lauder School of Government, majoring and specializing in the important field of counterterrorism, which has become a very important academic field in this day and age, led by Professor Boaz Ganor. I should mention that we have an undergraduate degree, BA in government, that specializes in counterterrorism. We have a master's degree, which specializes in counterterrorism. Bart Collard of the Amsterdam Police, where are you? Please rise and be recognized. Bart Collard of the Amsterdam Police, if you ever need to fix a parking ticket in Amsterdam. Okay, he is a graduate of the counterterrorism course of Reichman University. We're very proud that a senior member of the Dutch police is a graduate in counterterrorism. All of you will have the opportunity to discuss the ways and means of countering terrorism to help make the world a safer place to live. Please allow me to thank the sponsors and partners without whom we could not have organized this conference. In front of me, I see our amigo, our good friend, Daniel Hussidman, who represents the Hussidman Foundation here. Daniel is not only a major sponsor of this institute, but as you walked into the campus today, you probably saw some construction on the right-hand side.
He's a very active guy. He decided to build us a conference center. He and Professor Reichman designed it together. And next year, God willing, this conference is going to take place in the Chosidman Conference Center with the best possible air conditioning, which Zrihan Golan, who's sitting there, the Vice President of Finance, will pay for the air conditioning. Okay? Also by Ambassador Ronald S. Loader, who's been supporting us from the onset. Stephen and Bonnie Stern, who could not be here, but they're watching us directly right now from either from Palm Beach or from Manhattan. Daphna and Gerald Kramer, the late Gerald Kramer, who created the Syracuse program together with Professor Ganor and built a dormitory here. Daphna's probably watching us right now. Evelyn Taman-Dweck, Sir David Garrard, and Ava Chang. Sir David is the ambassador of ICT in the United Kingdom. So watch out the Israeli ambassador, because the ICT ambassador is much more important, in our opinion. Is that politically correct to say, Boaz? I don't know. Is that woke? Is that cancel culture or woke? Exactly. Okay. We also want to thank the Public Affairs Office of the Embassy of the United States of Israel, Elnet, NGO Monitor, the Konrad Adenauer Stiftung, the Municipality of Herzliya, the Ministry of Foreign Affairs, anonymous donors, Professor Ganor and myself and Professor Reichman know who some of those anonymous donors are, who don't want to be mentioned, but they are very substantial and very modest and very nice people. I should mention a number of VIPs in the audience. It's always a danger to start mentioning VIPs here. Some of the VIPs will be introduced here as they speak, but I do see Professor Rafi Melnick with us, who is the president of Reichman University. Let's have a hand for Professor Melnick. I see with us Dr. Ayelet Benezer, who is vice president and CEO of Reichman University. I see with us Colonel Mary Eisen, very fine spokesperson for the State of Israel, who has made the case for Israel for many years and has had a long-lasting relationship with ICT, and she's the incoming director of ICT, if you can believe that. I don't know where the other guy's gone, who was the director, but you'll hear more about that from Professor Reichman next week. But we don't know where you're going exactly. You're on a need-to-know basis. Okay, we have Dr. Adi Kol here, the Dean of Students. I saw from the corner of my eye Anat Bronstein-Klemner, professor, who's the Dean of the School of Psychology. Where are you? There you are. Anyone who needs some therapy, she's here, and she's good. She's good. Yaakov Elor, the Dean of the School of Computer Science, he's here. I see from the corner of my eye the Honorable Erwin Kotler, the former Minister of Justice of Canada. Erwin, how are you? Good to have you with us. I see Brian Jenkins, who I have to mention because he lives in Ojai, California, and that's where my summer camp was, Camp Ramah. For 9 years, I went to Camp Ramah. That's what made me make Aliyah, ultimately, Camp Ramah, very Zionist place. I see Will Sutherland from the UK here, our really good friend, Will Sutherland. He's a Scotsman. I see Avner Tal here staring at me. If you shake his hand, he's a member of the board. If you shake his hand, it might crumble. So we're not going to say exactly what you used to do in the Mossad. And Arlie Sharf, who is sitting here with us, who we're glad to have you with us, and we embrace you to this conference. We know how close Shabtai was to you. You guys were best friends, and it's not easy for you. Okay, I'm Jonathan Davis. I'm Vice President for External Relations at Reichman University and head of the Rafael Recanati International School. They say I'm a Lieutenant Colonel Reserves in the IDF, so I'll put that in there too. What the heck, it's the Jewish Defense Army, right? I mean, we defend Israel, the Jewish and Democratic State of Israel, okay? And without any further ado, please allow me to introduce our first speaker for the day.
His name is Professor Uriel Reichman. Now, you guys happen to be at Reichman University. This is not the Reichman from Toronto. This is the real Reichman, Professor Uriel Reichman. He served as an officer in the 890 Regiment of the 35th Paratrooper Brigade of the IDF. I have to tell you, it's very dangerous around here because Rafi Melnick was in the 202, Reichman was in the 890, and I was in the Sayeret. So it became a very paratrooper-oriented leadership here, which we're very happy for. In reserves, Professor Reichman fought in the Six-Day War, the War of Attrition, the Yom Kippur War. His brother Gadi of the Tank Corps fell in battle valiantly on the Golan Heights. His father committed suicide over his grave 2 years later. It's 50 years since the Yom Kippur War, and for those of us who fought in it, we've had a few thoughts recently, been a couple of movies about it. We think about it. It's not something that you actually forget. Professor Reichman received his LLB and LLM with distinction from the Hebrew University of Jerusalem. He earned his doctorate with distinction from the University of Chicago Law School, but there was a break in the studies because the Yom Kippur War broke out, and Professor Reichman made his way back to Israel to fight with the paratroopers on the Golan Heights. Professor Reichman served as a former dean of the Tel Aviv University School of Law, as well as being a national leader in the fight for electoral reform and a constitution for Israel. Boy, I wish someone would have listened to him back then. Things might be a little calmer now. In 1994, he became the founding president of Reichman University, then known as IDC Herzliya, and now serves as the chairperson of the board of the university. Every square inch developed on this campus is basically the legacy of Professor Reichman, the ultimate academic entrepreneur of the state of Israel. Now, he can be seen checking all the plants and trees to make sure everything's good. There's some dead grass somewhere. He's going to be speaking to the gardener to make sure that's okay. He can be seen picking up gum wrappers to make sure this place is clean. He's a Yekke, a person of German background. Everything has to be clean and nice. You can see him speaking to the guards every morning and saying hi, because basically, and speaking to students all over the campus, because he's busy, but he still believes that the students are equals and that the employees here are equals. So on the one hand, he's a capitalist and believes in free enterprise, but on the other hand, he has the social skills and interactive skills to be very nice to other people. Now, he's busy day and night now creating the Dina Recanati School of Medicine, which is going to open in about a year from now. He is a bastion of humanistic Zionism, academic entrepreneurship and excellence, and the originator of what we call on this campus the Reichman spirit, which prevails on this campus and which those who take over the leadership of this university will make sure continue to prevail. Professor Reichman, the floor is yours. Good afternoon. Jonathan, it's not the first time that you have makes the same mistake. It's not my eulogy here. It's, you know. Well, I'm not going to repeat all the list of all the dignitaries, Mechubadai, Kulam. אני רוצה לציין ש בראשית שבוע הבא מתחולל שינוי באוניברסיטה. מיודענו פרופסור גנור מתחיל בראשית שבוע הבא את הכהונה שלו כנשיא החדש של אוניברסיטת רייכמן. מה שיש לי להגיד נגדך אני אגיד כבר במפגש שיש לנו בשבוע הבא, אבל בהזדמנות הזאת אני חושב שחובת כולנו להודות לפרופסור רפי מלניק, הנשיא היוצא. אי אפשר שלא להזכיר את ראש המוסד, תודה, אני יודע כמה זה נדיר שאתה מופיע, תודה רבה.
הערכתי רבה. הכנס הזה נפתח יומיים לאחר שנפרדנו משבתאי שביט בבית העלמין ברמת השרון. כולנו כאן באוניברסיטה, לצד מאות אלפים רבים ברחבי המדינה, אבלים על לכתו של שבתאי. הוא יזכר על עוז הרוח והמנהיגות, על מסירותו ללא סייג להגנת קיומנו כעם חופשי בארצנו. אני מבקש לפתוח את דבריי בהבעת תמיכה בעמדתו החד משמעית של שבתאי. ואני אהיה כמו שהוא היה, ישיר. אנחנו נמשיך מכאן, מהאוניברסיטה שלנו, להיאבק עד לביטולה הרשמי בחקיקת חוקי יסוד של המהפכה המשטרית. המהפכה המשטרית נפלה עלינו באחת. היא תוכננה כמהלך של פשיטה צבאית לילית, ללא הכנה, ללא דיון ציבורי בבחירות, ללא דיון גם בליכוד. כך הנחיתו עלינו את חבילת החקיקה. התוכנית הכוללת הוצגה זמן קצר לפני המועד האחרון להצגת הממשלה. בהסכמים הקואליציוניים נכתב בפירוש כי לא תועבר חקיקה כלשהי עד להעברת כל חוקי המהפכה. ומיד עם הצגת הממשלה נעשה המהלך הקריטי שנעשה בכל מהפכה מסוג זה, וזה השתלטות על המשטרה ומשמר הגבול, שני גופים יחידים בעלי סמכות יכולים לפעול כוחנית כנגד האזרחים, ועל שניהם הופקד אדם שבא ממחוזות האלימות האידיאולוגיים והמעשים המכוערים ביותר בתולדותינו. לולא התעוררות מיידית של כלל ציבור האזרחי, בוני המדינה, מגיניה, הקהילה העסקית, ההייטק, אנשי אקדמיה והוראה, מדור המייסדים ועד תלמידי בתי הספר, היינו כבר במציאות איומה שממנה קשה מאוד לחזור. עצם ניסיון ההפיכה, כמעט בגניבה וזלזול בציבור החופשי, מהווים בעיניי מעשה נבלה. מה הייתה המטרה הקריטית של המהפכה? התשובה ברורה. ריסוק כוחו של בית המשפט העליון, למנוע ממנו לפקח על חקיקת הכנסת והתנהלות הממשל. במילים אחרות, בניית פוטנציאל לעריצות הרוב בכנסת, ואצלנו, מכיוון שהממשלה שולטת על הכנסת בגלל השיטה הקואליציונית, למעשה מניעת עריצות הממשלה. בית המשפט העליון היה יעד התקיפה והכרעה בהפיכה. ברור היה לתוקפים שלא ניתן לבטל את בית המשפט העליון במכה אחת, לפיכך בנו סביבו מספר טבעות חנק שהיו מנטרלות אותו. הטבעת הראשונה והקריטית ביותר הייתה פסקת ההתגברות. ברוב של 61 קולות מתוך הקואליציה ניתן היה לחסל אפקטיבית כל החלטה של בית המשפט. הטבעת השנייה הייתה למנוע דיון בבית המשפט בכל חוק שכותרתו חוק יסוד. חוקי היסוד אמורים להיות פרקים בחוקת המדינה, וזאת על פי החלטת הכנסת מכוח הכרזת העצמאות. לחוק יסוד צריכה להיות משמעות נושאית חוקתית. לפי גישת הקואליציה, ניתן לחסום כל דיון בבית המשפט, גם שנושאו אישי מובהק, פשוט על ידי כותרת חוק יסוד. טבעת אחרת הייתה הדרישה שכל דיון בפסילת חוק של הכנסת תעשה בהרכב מלא של כל שופטי בית המשפט, 15 במספר, וידרש בהתחלה 13 שופטים לפסילה, אחר כך צומצם ל-12, כמעט ולא ניתן להשיג רוב כזה עם אנשים בעלי דעות שונות. הטבעת הרביעית מתייחסת למינוי שופטים. הדרישה הייתה של הקואליציה יהיה רוב מוחלט במינוי שופטים. עם בית המשפט, כמובן ליברלי מידה, ניתן מיד לחסום אותו אפקטיבית על ידי מינוי שני שופטים. שלא לדבר ששליטה של הפוליטיקאים במערכת המשפט היא ערובה פתוחה למצב של דרדור מוחלט של המערכות המשפטיות ופגיעה גם בכלכלה לצד דברים אחרים. עצם הרעיון שנשיאת בית המשפט העליון תמונה למינוי שופטים תמונה על ידי הוועדה למינוי שופטים, בהתחלה בכלל הוצאה שיעשה את זה שר המשפטים, הוא לא נראה לי
כיוון שנשיאת בית המשפט העליון, אחת משלושת ראשי זרועות הממשל, יש לה סמכויות משלה, והמינוי שלה ללא הסכמת שאר השופטים, מביאה, מכניסה פוליטיזציה, מקשה מאוד לבית המשפט. לנטרול הגנות בית המשפט עלולה להיות משמעות מרחיקת לכת. הכנסת תוכל לחוקק כל חוק שיראה לה, שיחול עלינו האזרחים. הכנסת תוכל לפתור את החרדים משירות צבאי ולחייב את ילדינו ונכדינו לסכן עצמם בהגנה על יישובי החרדים ביהודה ובשומרון. הכנסת תוכל לקבוע כי ניתן להכיל מעצר מנהלי ללא משפט על מתנגדי המשטר, להורות על הפקעת רכוש ללא פיצוי מי שיראה לה, לסגור עיתונים ורשתות שידור המרגיזות את השלטון. זכות הדיבור, ההתארגנות וההפגנה יהיו גם הם נתונים למרות השלטון. בהיעדר סמכות פיקוח על החקיקה, ניתן יהיה גם לשנות שיטות בחירות כדי להבטיח ניצחון או כל עיוות אחר של ההליך הדמוקרטי. חלק מדוגמאות אלה אכן מתקיימות היום במשטרים דמוקטטוריים דומים למה שאנחנו רוצים להוביל אותנו כאן. אנחנו, אזרחי ישראל, עלולים להפוך באחת לנתינים ונאבד את הזכויות האלמנטריות המובטחות לכל אזרח באשר הוא בכל מדינה דמוקרטית. הלכנו למלחמות, השארנו חברים ובני משפחה בשדות הקטל, שילמנו מיסים, גידלנו את ילדינו ומחויבות למדינה, והיינו גאים בתמורה היחידה לכל אלה. לא רצינו יותר. והתמורה הזאת היא תעודת הזהות שלנו כאזרחי המדינה. לא נוותר על המעט הזה שמשקף את סיפור חיינו ונאמנותנו. השימוש במושג מהפכה משפטית בא להסתיר את המהות האמיתית של יעדי המהפכה ומניעה. אין כאן החזרת איזונים בין מערכות השלטון, אלא ניטרול האיזונים. ניטרולה של מערכת ערכית דמוקרטית, שעל בסיסה הוקמה מדינת ישראל, והמרתה במערכת אחרת, מערכת שראשיתה בשליטה בפועל של הכוחות המשיחיים, בסופה במדינת הלכה, או כפי שהם קוראים לזה, מדינה יהודית. בעבודתי בעבר על טיוטות לחוקת מדינת ישראל, נתקלתי בהצעת חוקה של דוקטור לאו כהן משנת 1947, ובדברי המבוא הוא כתב, במשך 30 השנים האחרונות נתברר באיזו קלות אפשר לנצל את החופש שבמשטר הדמוקרטי לשם חיסול המשטר הזה עצמו. אם למשטרים הדמוקרטיים הקיימים עלולות להתגנב מגמות טוטליטריות, ואין לך דבר מסוכן יותר מלהתאפס לאשליה שלא תהיה כזאת בישראל. אנחנו חווים התחלה של ניסיון כזה, ונגדו יש להתייצב ומותר להתקומם, וצריך להתקומם. ברור לכל כי שלושה גורמים קמו עלינו לחלות את הדמוקרטיה הישראלית. מפלגות החרדים לא יזמו את המהלך, אבל הצטרפו אליו. להם אנחנו אומרים היום, מזה 75 שנה אנחנו עמלים עד כלות ומביאים קורבן דמים בגבורה לגאולת עם ישראל בארץ ישראל. מזה 75 שנה שרבים מכם מטפחים את השנאה למפעל הציוני, בונים על חשבוננו אוטונומיות מסתגרות של המשך הגלות ונותנים לנו להילחם לבד להגנת המדינה. עכשיו הצטרפתם למהפכה המשטרית, שתקנה לכם פטור מוחלט משירות צבאי, תשלום לבוגרים חרדים על אי עבודה, תקבלו ערים שיבנו עבורכם, יוכל משפט דתי על חוזים ועניינים אזרחיים, תינתן לכם סמכות לאפליה דתית ולהפרדה מגדרית, ובעיקר כספים נוספים רבים ועוד. לא הספיק לכם שהיינו עד היום מעין שואבי מים וחוטבי עצים שלכם, ועכשיו אתם מעוניינים שנהיה נתינים תחת הריצות הרוב שלכם ואל השותפים שלכם לקואליציה. אני יודע שההכללה שלי לא מדויקת ונחלה על כלל החרדים, אבל אין מנוס מלפתוח הסדר חדש איתכם, הסדר שימיר אוטונומיה בשוויון של זכויות וחובות. הגורם המרכזי במהפכה הוא במחנה המשותף של שר האוצר, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' ושר ביטחון הפנים איתמר בן גביר. המטרה שלכם ברורה,
השתלטות בשלבים על הנהגת המדינה והפיכת ישראל למדינת הלכה לצד סיפוח מלא של שטחי יהודה ושומרון בתנאים בעייתיים. בזהירות אני אומר, אבל בפיכחון, יעדים אלה דומים ליעדים שארגונים מוסלמים רדיקליים הציבו לעצמם מזה שנים. דהיינו, כינון מדינת הלכה שתתבסס על השריעה, ביטול חוקים ומערכות שלטון לא אסלאמיות כמו דמוקרטיה, טיהור אדמות המוסלמים מגורמים זרים, דמוניזציה של חוגים הנהוגים בערכים זרים הנוגדים את המסורות הדתיות והתייצבות כוחנית גם כנגד גורמים פנימיים המאיימים על המהפכה. זו אנלוגיה. גישות מסוג זה מסוכנות, ובמיוחד פרובלמטית בעיניי העובדה של הרב דוב ליאור השפעה גדולה על שניכם, ואיתמר הכריז עליו כרבו. אני לא רוצה להתייחס לכל מה שהאיש הזה מייצג. אני רק אומר שדברים רבים לא בוררו עד תום כפי שהיו צריכים להיות מבוררים לרקע. הקשר שלו למבצע של ברוך גולדשטיין ולתוצאות שהוא הניח שיבואו מאחורי זה, וגם לשאלות שהן מסתובבות עד היום מסביב לרצח רבין ולדין רודף, כאשר ברור וידוע שהנושא הזה נדון בהרחבה, זה לא בא מהאוויר, נדון בהרחבה על ידי קבוצת רבנים שבהם השתתף ודן הרב ליאור, ומה שנמסר שיגאל עמיר נפגש עם הרב הזה. אז כאן אני מוכרח גם לומר במאמר מוסגר, כאן נפלה הטעות ההיסטורית של מפלגת העבודה, שלא בררה עד תום את כל הפרשה כולה ואת כל מי שהיה קשור לה. ובכך היא פתחה את הפתח להמשך מה שמתקרב היום. לפני ימים אחדים הודיע הרב ליאור יחד עם אחרים כי חובת בית המשפט לציית להחלטת הכנסת ולא לבטל חוק יסוד. לא הבנתי מה העניין לכבוד הרב לענייני דמוקרטיה, שכן לגישתו, ואני מצטט, העבודה הזרה של דורנו זו דמוקרטיה. פעם היו הבעל והשטורות, והיום זה הדמוקרטיה. הדמוקרטיה טובה לאנשים שחיים חיי הפקרות, כי הם לא רוצים רסן על עצמם. כנראה רסן כזה הוא לא שם על עצמו. שר האוצר בצלאל סמוטריץ' אמר לאחר שהוא שמע את רבו, הוא אמר, אסתר חיות, אל תעזי. אני רוצה לומר לבצל סמוטריץ', אתה יוצא נגד שלטון החוק והמבנה הדמוקרטי של המדינה. אם אתם בשלטון לא תצייתו לחוק, אין סיבה שנציית לכם, חד משמעית. אני מודע למחויבות של מנהיגות הציונות הדתית ברוח משנתו של הרב צבי יהודה קוק בדבר קדושת הארץ וקדושת המדינה. גישה זו מחייבת סיפוח יהודה ושומרון וקיום מדינה יהודית לשיטתכם. אני מכבד את יושרתו של בצלאל סמוטריץ' בזה שהוא הודיע שיש לו מחויבות להכיל את ההלכה כנראה בשלבים על כלל המדינה. אנחנו החילונים, לפי השקפת קוק, סיימנו את תפקידנו בתור החומרה הציונית, ומעתה אתם שואפים, מבחינת השקפתכם, לשליטה בכלל מוסדות המדינה. אם המהפכה המשטרית המוצעת תתקיים, תגיעו להגשמת שאיפותיכם, לרבות השליטה המלאה בשטחים. אנחנו לא מוכנים לכך. אנחנו עומדים על כך. שישראל תישאר דמוקרטית, ליברלית, ואנו מתייצבים מאחרי בית המשפט העליון.
אני רוצה לסיים. בקושי במשפט. לבנימין נתניהו. נתניהו, אנחנו עומדים רגעים לפני פיצוץ. מהר. תחזור למה שאתה. תודה רבה. Thank you, Professor Reichman. It's now my pleasure to introduce you to our very special academic counterterrorist who has made this conference possible, together with the most dedicated team of individuals. Let's have a hand here for the dedicated individuals of ICT. Okay. They're the people behind the scenes here under Stevie Weinberg who do all of the work for months on end, under the leadership of Professor Ganor, and now Miri Eisen. Actually, it's quite fitting that Miri Eisen's taking over. She's a colonel reserves, and he's only lieutenant colonel reserves. So you have Pazam, okay? So we're handing the microphone, but not the microphone, the baton over to you. We know we can depend on you. Basically, Professor Ganor is responsible for bringing the topic of counterterrorism to the academic arena. Professor Ganor is the founder and executive director of the International Institute for Counterterrorism and is the Ronald Loder Chair for Counterterrorism at Reichman University. Professor Ganor is the former dean of the Loder School of Government. After the conference, he will be serving as president of the university. At least I'll be able to say that I knew him when he wasn't a president, when he wasn't a dean, when he wasn't a deputy dean, when he wasn't a professor, when he came up to the academic committee to become a professor, and a few academic snobs didn't understand that counterterrorism is an academic subject, which Professor Reichman made sure they understood. תודה, יונתן. פרופסור רייכמן, יושב ראש הדירקטוריון והנשיא המייסד של האוניברסיטה, פרופסור מלניק, נשיא אוניברסיטת רייכמן, מר דדי ברנע, ראש המוסד, אורחים נכבדים ויקרים מכל העולם. אני מתכבד שוב לפתוח את הכנס ה-22 של המכון למדיניות נגד טרור ברגשות מעורבים. רגשות מעורבים זה understatement למה שאני חש כרגע. מצד אחד, הכנס הבינלאומי של המכון הוא אירוע C בפעילות השנתית שלנו. הכנס משמש כמפגש פסגה גלובלי של מומחי טרור ולוחמה בטרור, שמגיעים ממדינות רבות בעולם לאוניברסיטת רייכמן בישראל. במסגרתו נפגשים אנשי אקדמיה, מקבלי החלטות, ראשי מערכות ביטחון, עיתונאים ואחרים, ובמשך מספר ימים חולקים ידע וניסיון רב באשר למגמות, לתהליכים, למחקרים ולמסקנות בכל הנוגע להתמודדות עם טרור. יש בינינו מומחים שמקפידים להגיע לכנס בכל שנה במשך שנים רבות. השנה הכנס היה אמור מבחינתי להיות משמעותי יותר מקודמיו, משום שזו הפעם האחרונה שבה אני אחראי על הפקתו ועל תכניו, והחל מהשנה הבאה אני מעביר את השרביט הזה לאלופת משנה במילואים מירי אייזן, שלוקחת על עצמה את התפקיד של מנהלת המכון למדיניות נגד טרור. מכיוון שכך, הכנס אמור היה להיות אירוע משמח במיוחד עבורי. אולם כגודל השמחה, כך גודל העצב. התקתה בי בשבוע שעבר הבשורה המרה על פטירתו הפתאומית של יושב ראש הדירקטוריון וחבר מייסד של המכון, מר שבתאי שביט, זיכרונו לברכה. אני מניח שאין אף אדם בעולם שלא הכיר את שבתאי או לפחות שמע על פועלו הרב לביטחונה ולביצורה של מדינת ישראל. ואם יש כזה, אני מציע לו לקרוא את ספרו ראש המוסד.
לכן אני לא אנסה אפילו להתחיל ולסכם את פועלו האדיר בדברי הפתיחה הקצרים שלי. אני רק יכול לנצל את ההזדמנות ולספר לכם מי היה שבתאי בשבילי. את שבתאי אני הכרתי לראשונה עם פרישתו מתפקיד ראש המוסד בשנת 1996. הצגתי לשבתאי את הרעיון להקים מכון מחקר אקדמי ראשון מסוגו לחקר תופעת הטרור. הייתי דוקטורנט באוניברסיטה העברית, קצין מודיעין לשעבר ויועצו של יועץ ראש הממשלה ללוחמה בטרור. במילים אחרות, לא בדיוק האישיות שעשויה לעניין בצורה כלשהי, אדם שזה עתה סיים את תפקידו כראש המוסד. אולם שבתאי היה קשוב, הוא אהב את הרעיון של הקמת המכון, וביחד עם פורשים בכירים נוספים מהמוסד, ארה לשרף שנמצא איתנו כאן, אבנר טל שנמצא איתנו כאן, ודייב קמחי זיכרונו לברכה, הוא נרתם יחד איתם להקמת המכון. החיבור של הקבוצה הזאת עם פרופסור רייכמן, שזמן קצר קודם לכן הקים את המרכז הבינתחומי בקמפוס הזה, הוליד שיתוף פעולה הדוק ופורה בין שבתאי כיושב ראש הוועד המנהל של המכון וביני כמנכ"ל המכון. שיתוף פעולה שנמשך עד לשבוע שעבר במשך 27 שנים. אתם יכולים רק לדמיין את הכרת התודה שהייתה לי לשבתאי, שראה במכון שליחות נוספת לאחר קריירה ביטחונית ארוכה, אולם באותו זמן גם את יראת הכבוד שפיתחתי כלפיו. שבתאי לא היה אדם קל. הוא היה מקצוען מהשורה הראשונה, שציפה מכל מי שעובד איתו לעמוד בסטנדרטים הגבוהים שיציב. זכורות לי השאלות הנוקבות שהציג לי בישיבות הוועד המנהל של המכון, כמו גם העצות הטובות והרבות שהשיא לי, ואשר הביאו לפיתוחו ולסגשוגו של המכון. עם הזמן שחלף, התפתחו בינינו יחסי אמון ואף חברות עמוקה. ידעתי תמיד שבעת הצורך שבתאי יהיה שם בשביל המכון ובשבילי. במהלך השנים, כאשר קליפות הבצל והקשיחות שעטפו את ליבו של שבתאי נשרו, התגלה לי גם לב רחב ואוהב. אותו לב שבגד בו בטיול האחרון לציציליה בשבוע שעבר. כאמור, הבשורה המורה על מותו של שבתאי הכתה בי. זמן קצר לפני כן, בישרתי לו כי פרופסור רייכמן בחר בי כנשיא הנכנס של המוסד המופלא הזה, אוניברסיטת רייכמן, וכמחליפו של חברי היקר והטוב, פרופסור רפי מנליק. שבתאי היה מאושר בשבילי, ובדיעבד אני כל כך שמח שעוד הספקתי לחלוק עמו את הבשורה הזו. במשך מעל לרבע מאה, אני וכל אנשי המכון לדורותיהם, זכינו בדמות מופת, במודל ובמנטור מהשורה הראשונה. רוחו של שבתאי וערכיו יהיו נר לרגלינו עד עולם. תן נשמתו של שבתאי צרורה בצרור החיים. לכבוד הוא לנו להקדיש את הכנס הבינלאומי השנה לזכרו של שבתאי שביט, זיכרונו לברכה, יושב ראש הדירקטוריון של המכון למדיניות נגד טרור באוניברסיטת רייכמן. And now it's a very short CV for the head of the Mossad. When you're the head of the Mossad, you don't need a really don't need a long CV. And when we used to read the CV, by the way, of Shabtai at every conference which he opened here, it was also a short CV. People are the head of the Mossad, they're serious people with a short CV. So basically, David Barnea, who by the way spoke eloquently at the funeral last Friday, together with Arle and together with Boaz. It was such an eloquent funeral. It was an Israeli Zionist activity. You could feel the Zionism in the air, in the oxygen. David Barnea became the 13th director of Israel's Mossad Intelligence Agency in 2021. He joined the Mossad after a career in the business sector,
working as a case officer in the Humanit division and as chief of station during foreign missions. Barnett was appointed head of the Humanit division in 2013, where he received multiple prime ministers and Israel Defense Awards. Prior to becoming the Mossad director, he served as deputy director and head of operations. We thank you so much for coming to the opening of this conference. It's not taken lightly. We honor you and we respect you. The floor is yours. אני אדבר רק על טרור ועל גרעין. נסה להישאר ממלכתי. פרופסור אוריאל רייכמן, הנשיא המייסד ויושב ראש הדירקטוריון. פרופסור רפי מלניק. פרופסור בועז גנור, ראש המכון למדיניות נגד טרור, ועוד רגע הנשיא של האוניברסיטה. תודה קודם כל על ההזמנה, על הנאום. זה כבר פעם שנייה שאני פה, תודה רבה לכם. גבירותיי ורבותיי, מכובדיי כולם, אחר הצהריים טובים. מספר דברים השתנו מאז שעמדתי כאן בשנה שעברה, והראשון שאני רוצה לציין זה את חסרונו מהשורה הראשונה של שבתאי שביט, זיכרונו לברכה, ראש המוסד השביעי. אני רוצה להשתתף בצער המשפחה על לכתו של אדן, אדם מיוחד, מפקד נדיר, וככל שהטבתי להכיר אותו, כך גברה הרצתי אליו. עמדתי כאן בשנה שעברה, זמן קצר לאחר ניסיון וסיכול הפיגוע של איראן באמצעות שלוש חוליות פרוקסי שונות שכוון כנגד תיירים ישראלים תמימים בלב איסטנבול. מאז המשיכה איראן במאמצים בלתי פוסקים לממש טרור באמצעות חוליות פרוקסי ולפגוע בישראלים וביהודים ולפגוע במתנגדי משטר איראנים גולים ואנשי תקשורת. בעצם לרדוף אחרי כל מי שנתפס על ידי המשטר האיראני כאיום. אז מדוע איראן מנסה כבר שנים להפעיל חוליות פרוקסי כדי לפגוע בישראלים? איראן ומנהיגיה מנסים למכור לעולם חזות של מדינה נאורה, להצטרף כך למשפחת העמים ולקבל מעמד מיוחד. מטרה זו וטרור מדינתי לא הולכים ביחד. לכן השימוש בפרוקסי מאפשר להם להסתתר כביכול כמובן מאחורי סיפור. עלינו הסיפור הזה פחות עושה רושם. אנחנו חייבים להבין שהביטחון המופרז של איראן גובר לאחרונה מחמש הסיבות הבאות, ואיתו גם עזות המצח לבצע פיגועי טרור ואפילו באינטנסיביות גבוהה יותר. ביטחון מופרז כתוצאה מהסיוע לרוסיה במכירת כטב"מים. אנחנו יודעים שהייתה להם כוונה למכור גם טילים קצרי טווח וארוכי טווח, עסקה שסוכלה. יש לי הרגשה שיש להם כוונה למכור אמל"ח נוסף שכנראה יסוכל גם הוא. החשש שלנו זה שהרוסים בתמורה יעבירו לאיראנים את מה שבאמת חסר להם, זה אמל"ח מתקדם שיסכן בוודאות את שלומנו ואולי אפילו קיומנו כאן. ביטחון מופרז כתוצאה מהסכמים אזוריים שנחתמו עם סעודיה, וכנראה שיש עוד בדרך. אלו לא הסכמים אסטרטגיים, אלו הסכמים זמניים. האיראנים מכירים את זה כמו ניסויים זמניים, ניסויי מוטעה, שעוד רגע שזה נגמר זה מתפורר. ביטחון מופרז כתוצאה מדיכוי אלים וברוטלי של מחאות החיג'אב, אלו שכמעט הובילו לקריסת המשטר באיראן. השבוע הם יציינו שנה לפרוץ המחאות. אני רק יכול לדמיין את פיק הברכיים של ההנהגה האיראנית כשהם חושבים על ה-16 לחודש הזה. ביטחון מופרז כתוצאה ממכירת נפט בעיקר לסין בקצב הולך ועולה, אשר גורם למאזן התשלומים
באיראן. לדעתי, בעניין הזה, סין עושה טעות אסטרטגית, מכיוון שאיראן תהיה חזקה קצת יותר כלכלית בטווח הקצר, בטווח הבינוני היא תגרום לחוסר רציבות במזרח התיכון, שיוביל לעליית מחירי הנפט בטווח הבינוני, וסין הראשונה שתיפגע מכך. וביטחון מופרז מהצלחתם במדיניות ה-hostage diplomacy, האבסורדי, שמכניס מיליארדים לקופת המדינה וגורש שחרור של טרוריסטים איראנים. על כך אני ארחיב בהמשך. ככל שגובר הביטחון העצמי האיראני, כך גוברים מאמציו להפיץ טרור בכל רחבי העולם. זה מתוך תחושה שהמחיר שישלם לא יהיה גבוה. צריך להכיר באמת, והיא שהטרור האיראני נמשך כי המשטר האיראני עדיין רואה בו כלי משתלם להשגת מטרתו העליונה, וזה שימור השלטון, השלטון של האייתולות, והשגת כוח ושליטה. המשטר ימשיך בכך כל עוד לא יגבה ממנו מחיר. רק בשנה האחרונה סיכלנו יחד עם שותפינו בקהילת הביטחון הישראלית ושותפינו בכל העולם 27 פיגועי טרור שתוכננו להתבצע כנגד יהודים או ישראלים בכל רחבי העולם. אני מדבר על חוליות שנתפסו, אני מדבר שאמל"ח נתפס יחד עם החוליות האלו, אני מדבר על כך שהיה כוונה והיה יעד ברור לפעילות של החוליות האלו. אני מדבר על כל העולם, אירופה ואפריקה והמזרח הרחוק ודרום אמריקה. כל זה אנחנו יודעים היום, בהנחיה, בהכוונה ובפעולה איראנית. אנחנו לצערי עדים לעלייה משמעותית בניסיונות לפגוע ביהודים ובישראלים ברחבי העולם, ופועלים גם עכשיו, ממש ממש ברגעים אלו, לעקוב אחרי חוליות איראניות וחוליות פרוקסי, כדי למנוע מהם להרוג יהודים וישראלים ברחבי העולם. הטרור הפך להיות זול ולגיטימי על ידי מדינת הטרור העולמית איראן. The Terroristic Republic of Iran, או TRI, כמו שאני קורא לה. לאחר שהוכחנו לעולם, את מה שלנו לפחות, זה היה ברור מעל לכל ספק, שכל אירועי הטרור שסוכלו היו בהנחיה איראנית, הגיעה השעה לגבות מאיראן מחיר באופן שונה. הטרור האיראני בכיסוי של חוליות פרוקסי נמשך, ולמזלם הטוב של האיראנים, ניסיונות הטרור שלהם סוכלו. למה למזלם הטוב? מאחר ועד כה הגענו רק לפעילים ולמפקדים האחראים על הוצאת הפעילויות. אני אומר מעל במה זו שפגיעה בישראלי או ביהודי בכל דרך, ואני חוזר בכל דרך, על ידי פרוקסי או על ידי איראני או על ידי אמל"ח איראני שיוחדר לישראל, תוביל לפעילות מול האיראנים ששיגרו את הטרוריסטים, וגם אל מול מקבלי ההחלטות מהמבצע ועד לדרג ההחלטות הגבוה ביותר, ואני מתכוון לכך. מחירים אלו יגבו בדיוק רב בעומק איראן, גם בלב טהרן. אני רוצה לחלוק איתכם מספר דוגמאות מהתקופה האחרונה, ומסיבות ברורות לא אוכל לחשוף כמובן את כל הדוגמאות. טנזניה 2022, נעצר קצין מיניסטריון, הוא סיפר לנו כיצד מוקמת תשתית מבצעית אלימה באפריקה, בכיסוי דיפלומטי, והמשימות שהוטלו עליו, זה היה גיוס של חוליה מקומית, והפעלת תשתיות טרור, והברחת אמל"ח, והברחת חנם, כולל יעדים של חיסול, יעדים ערביים. אתונה, מרץ 23, נחשפה חוליה מבצעית שנשלחה לבצע פיגועים בבית חב"ד. חברי החוליה המבצעית נתפסו על ידי רשויות האכיפה המקומיים. הם הודו בחקירה שקיבלו הוראה מפורשת להרוג כמה שיותר ישראלים. ובתמורה לכך הובטח להם תשלום של אלפי דולרים על כל ישראלי שייפגע.
הם הפכו את הדם שלנו לתג מחיר. גאורגיה, נובמבר 22, סוכל ניסיון התנגשות באיש עסקים ישראלי, יציק משה. כאשר המפגעים, חלקם בעלי אזרחות איראנית, נעצרו ברשותם ממלח וחומרים מפלילים אחרים. כפריסין, יוני האחרון, סוכל ניסיון פיגוע למול מטרות ישראליות בלימסול. פעיל איראני מרכזי הודע כיצד הוא ונוספים עקבו אחרי מטרות ואספו מודיעין שיאפשר להם לממש את הפיגוע. אני יכול ללכת עוד ועוד ועוד, אבל אנחנו נראה איזשהו סרטון קצר של שתי דקות שימחיש את מה שאני מתכוון. من امیر صادقی برای وزارت من مسئول تانزانیا برای وزارت من مسئول تانزانیا هر چی سرویس از من بخواهد باید اینو آماده کنم هر کاری من اعتماد اصلی یعنی من باید شبکه اینجا ایجاد کنم برای وزارت اطلاعات و بتونی هر کاری که اینجا میخواهد که تمام انجام بدن در این پلن 5 ساله و بعد 10 ساله این سه تا پلن رو باید درست کنم آدم ها رو باید پیدا کنم آدم ها رو بذارم سر جاشون و تثبیت شون کنم چرا تا هدف اصلی ایران اینا هستن یا بقیه ماموریت ها از این شبکه خواسته بشه که انجام بدن این شبکه و این ایستگاه غیر رسمی تانزانیا یک پکیج هست که همه کارها رو باید بتونه انجام بده. هدفم رو از طریق اون برنامه که خود سازمان اطلاعات سپاه درست کرده بود به صورت واتساپ، من از اون طریق از آقای شوشتری یه عکس گرفتم و جی پی اس مسیر خونه که ایشون میموندن رو گرفتم. چون با آقای شوشتری زادم گفتم صدا خفه کن نداره اسلحه، گفتن نه، گفت تو یه مسیر خلوت میتونی بزنی زود برگردیم. منم کارامو کردم، عکس‌ها رو فرستادم و تا برگردم ایران، چون شنیدن که پلیس هم دنبال من هستن، به من این چیزا رو گفتن که اسلحه رو قایم کن و این وسایل رو اینور اونور کن برگرد. טוב, אז איך כל פיגועי הטרור האלו מבוצעים ומי אחראי על זה? יש באיראן שלוש יחידות משמעותיות שעוסקות בטרור, זה תפקידם. שתי יחידות תחת משמרות המהפכה, IRGC, יחידה אחת, יחידה שנקראת IRGC-IO, יחידת המודיעין של משמרות המהפכה. היחידה השנייה היא יחידה של קודס,
יחידה 840, היא בעצם שתיהן מדווחות לקודס ומשם למשם, לראש המשם. היחידה השלישית, יחידה של המיניסטריון האיראני, שתי יחידות שמדווחות לראש המיניסטריון. אנחנו מן הסתם מכירים לפני ולפנים את היחידות האלו, אנחנו מכירים היטב, מאחר ותחקרנו לא מעט מהאנשים האלו, אנחנו מכירים היטב מהו ההיררכיה, מהי ההיררכיה של ביצוע הפיגוע ושליחת האנשים והחוליות. אנחנו מכירים היטב את המדיניות האיראנית לביצוע הפעילויות האלו. למשטר האיראני אין יותר מרחב הכחשה. בעיקר אין לו חסינות. המסר שלנו חד, ברור ונחוש. לאלו שהחליטו על שיגור החוליות, יהיו בטוחים שנגיע אליכם והצדק יעשה ויראה. זה כבר הוכח בעבר, אין לנו ברירה, בעתיד אנחנו נעלה מדרגה. זהו טרור מדינתי, שיהיה ברור, מדובר בדירקטיבה מדינתית של המנהיג. המימון הוא מדינתי, התכנון הוא מדינתי, והביצוע מדינתי של גופי הביטחון והמודיעין. בשנה הזאת איראן סיפקה המחשות לשימוש המדיני והפוליטי שהיא עושה בטרור בארבעה מישורים. במישור הפנימי, האזורי, הבינלאומי והימי. במישור הפנימי, כפי שאמרתי, למשטר אין גבולות. הוא נוקט בטרור אפילו כנגד בני עמו. נגד נשים וילדות, וכל זה על מנת לדכא התקוממות בעם שלו. המשטר הפעיל טרור כדי לחסל את גופי התקשורת והעיתונאים שביקרו אותו. הבולט ביותר ביניהם הינו ערוץ איראן אינטרנשיונל, שמנהליו נתונים לאיום אימיננטי. במישור האזורי, המשטר האיראני מבצע פעולות טרור כדי להרתיע מדינות שכנות וכדי לחבל בשינויים במאזן הכוחות האזורי. התחממות היחסים, לכאורה, בין איראן לשכנותיה, לא מונעת מהמשטר האיראני לקדם באותה נשימה פעילות טרור בשטח אותן מדינות עצמן. במישור הבינלאומי, פעילויות טרור באותה דיפלומטיה של בני הערובה, ההוסטג' דיפלומסי, ראינו את המשטר האיראני משתמש בטרור לצרכי סחטנות מדינית. שימוש ציני נעשה במעצר של אזרחים זרים, תמימים, לטובת סחטנות מדינית, לטובת סחטנות פיננסית, או לטובת שיפור עמדת המיקוח שלו בכל מסע ומתן מול הקהילה הבינלאומית. המימד החדש הזה של טרור שואב את כוחו כל פעם מחדש בה מדינות נכנעות לסחטנות. הקנייה, שחרור הכספים והוויתורים מגבירים את התיאבון הבלתי פוסק של המשטר האיראני להמשיך במדיניות דיפלומטית בני הערובה השפלה. המרחב הימי, לאחרונה ראינו במפרץ הפרסי ניסיונות של צבא איראן ושל חיל הים של משמרות המהפכה להשתלט על כלי שיט בינלאומיים. איראן ביצעה ירי לעבר כלי שיט אזרחיים. זו התנהלות פיראטית, ממש טרור ימי. בהזדמנות זו אני מבקש לברך על פעילותה הנחרצת של ארצות הברית להקרנת עוצמה ולהבטחת חופש השיט באזור המפרץ. זוהי דוגמה מצוינת למהלכים הנחוצים כדי להרתיע את איראן מהמשך טרור ולמגר את התופעה. זאת הדרך. הדרך הינה גביית מחיר מאיראן על ידי הקהילה הבינלאומית. איראן צריכה לשלם מחיר כלכלי, מחיר מדיני, מחיר משפטי, על כל פעולה טרור שמתבצעת גם עם אותה פעולה מסוכלת בסופו של דבר. ידוע בהיסטוריה העולמית שהבלגה על תוקפנות גורמת להמשך תוקפנות ואף להסלמה. העלאת הביטחון העצמי תוביל לעוד תוקפנות ולעוד טרור. המשטר האיראני מעריך בצורה מדויקת, כרגע לפחות, את החומרה שהקהילה הבינלאומית תפעל מול פיגוע טרור. לכן הוא מרשה לעצמו וימשיך להרשות לעצמו לבצע פיגועים אם לא ישלם מחיר. הצדק חייב להיעשות ולהיראות. ולכן
הצדק יעשה ויראה. אני רוצה לעבור לגרעין. אני מקווה שזה ברור שמדינת ישראל לא תשלים עם ההשערה האיראנית לרמות גבוהות כפי שהדבר מתקיים כרגע. לקהילה הבינלאומית אסור להשלים עם העובדה שמה שמפריד את איראן מההשערה לרמה צבאית זו החלטה איראנית בלבד. חשוב להבין, גם אם ימומש במלואו הסכם ההבנות הנוכחי להפחתת המתיחות שנדון בין איראן והמערב, אין בכך כדי לגלגל לאחור את היכולות המתקדמות שאיראן כבר פיתחה וצברה. השיח הנוכחי בין איראן למערב איננו מגלם רצון כן של איראן לרסן את תוכנית הגרעין שלה, אלא ניסיון ציני של איראן לשחרר כספים שהוקפאו במסגרת הסנקציות הבינלאומיות עליה, תוך המשך פיתוח והרחבת יכולות הגרעין שלה. השבוע תתכנס בווינה מועצת הנגידים של ה-IAEA, מה שאנחנו קוראים הסבא, סוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית. IAEA תדון גם בנושא האיראני. נזכיר שוב כי גם השנה איראן לא מילאה את דרישות סבא בנוגע לפיקוח על תוכנית הגרעין שלה. השקרים והטיוח האיראני נמשכים, ואיראן טרם סיפקה מענה לסוגיות הנוגעות באתרים בהם נמצא חומר גרעיני בלתי מוצר. אני מניח שברור לכל בר דעת מדוע אין תשובות לשאלות פשוטות. הדרך היחידה לענות היא בשקרים, אבל מה לעשות שיש הוכחות אחרות? שאיפותיה המוכרות של איראן להשיג נשק גרעיני וניסיונה בעבר לממש אותן מחייבות ערנות גבוהה מצד הקהילה הבינלאומית ונכונות בלתי מתפשרת לפעול לסיכול שאיפות אלו. צריך להבין את המשמעות של מדינת טרור, TRI, שמשקרת לעולם ופועלת להחזיק יכולות גרעין. לכן אני מדגיש שוב, לא נוכל להרשות שלאיראן יהיה נשק גרעיני לעולם, ולעולם לא יהיה לאיראן נשק גרעיני. בחודש הבא פוקע אמברגו התקק על איראן, שסוכם כחלק מהסכם הגרעין. ברור שאיראן תנצל את זה על מנת להשיג באופן מהיר וזול את הדרוש לייצר טילים וכתבמים בכמויות ובאיכויות גוברות. כל הקווים מתחברים. טרור, גרעין, תקק, הכל תחת מטריה אחת של מדינת טרור שפועלת כרגע ללא מגבלות. יצירת חזית אחידה ורחבה ככל האפשר של מדינות המפעילות חקיקה מקבילה ומאמצות את עקרונות אמברגו התקק תהווה איתות משמעותי לאיראן. מול המשטר האיראני, למול כוחו האגרסיבי, יש לנקוט קו נוקשה בלבד. על הקהילה הבינלאומית לעמוד מול איראן, לסרב לקבל בשתיקה את העמדה הפנימית שלה ולפעול לריסונה. יש לפעול במגוון כלים ושיטות, הן למול הגרעין, והן למול התנהלותה האזורית, וכמובן למול פעילויות הטרור שהיא מנהלת. אנחנו רואים ויודעים כיצד האיראנים פועלים, כיצד הם חושבים, כיצד הם רוצים להתקדם בגרעין. לכן אנחנו נותנים וניתן מענה. אני לא יוכל לחשוף כאן בסרטון את השיטות ופעילויות שלנו, אבל שיהיה לכם ברור שאנחנו לא יושבים בחיבוק ידיים. לסיכום, הפעילויות נגד טרור והפעילויות בגרעין מבוצעות על ידי אנשים ונשים מהמוסד שעובדים יומם וליל בצללים, מבלי שאף אחד מכיר את עבודת הקודש שהם מבצעים. אני רואה את המחויבות הטוטלית של אנשי הארגון ומעל לכל, את הממלכתיות, את תחושת השליחות שלאורה הם פועלים. אנחנו ארגון ביון חשאי של מדינה יהודית ודמוקרטית, שפועל מיום היווסדו על פי ערכים ברורים, וכך נמשיך גם בעתיד.
זו הזדמנות לומר להם תודה ולכל שותפינו בקהיליית המודיעין והביטחון, צה"ל, שב"כ, מל"ל, משרד החוץ. הרשו לי לסיום לצטט משפט פרסי חכם: לעולם אל תפתח דלת שאתה לא יכול לסגור מחדש. ערב חגי תשרי אנחנו רואים את הטרור העולמי זוקף את ראשו באופן מטריד. נמשיך לפעול במגוון שיטות ובתחבולה להגנת מדינת ישראל ואזרחיה. חשף אדוני את זרוע קודשו לעיני כל הגויים וראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו. אני מבקש לסיים בברכת שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. תכלה שנה וכלילותיה, תחל שנה וברכותיה. תודה רבה. Thank you, David Barnea, for that sobering and focused presentation. And we wish all of the employees of the Mossad who sacrifice days and night to keep us safe in Israel, we say Shana Tova to all of you, and we thank you for what you do. In fact, you make us feel safe when you speak the way you do, because we know we have someone to depend on. Thank you. It's now my pleasure to welcome member of the Knesset, Lieutenant General Gadi Eisenkot. Member of the Knesset, Gadi Eisenkot, is the former chief of staff of the IDF. He's a member of the National Unity Party in the 25th Knesset. He was the chief of staff of the IDF. His career included Deputy Chief of Staff, Commander of the Northern Command and West Bank Division, and Head of the Operations Division. As Chief of Staff, he introduced a program granting scholarships to veterans. That's something very close to our university. We love veterans at this university, so we share some of those values. His public role includes Chairman of the Yad Ben Gurion, along with Member of the Knesset Gideon Sar and Member of the Knesset Binyamin Gantz. He founded the National Unity Party. He serves as a member of the Knesset and on the Foreign Affairs and Security Committee. But most importantly, you are Dr. Eisenkot. Dr. Eisenkot, because the leadership of this university bestowed upon you an honorary doctorate. And who is more worthy than someone like you? The floor is yours. אחר צהריים טובים. אני מברך על הכנס החשוב הזה. לאורך השנים הופעתי בו. אני מוקיר הערב את שבתאי שביט, זיכרונו לברכה, שתרם רבות לביטחון ישראל, ובזכות אנשים כמוהו, מדינת ישראל הגיעה להישגים שראש המוסד ציין קודם, והישגים ביטחוניים שכולנו זכינו מהם למרות תקופות סוערות, אפשר להגיד, לכל אורך חיי המדינה. אני אדבר על השתנות מאפייני הטרור בעשור האחרון. אני אדבר דרך שני מקרים, אחד אזורי שלנו, חיזבאללה, והשני אייסיס דאעש, שיצביע בעיניי גם על ההשתנות וגם על הכיוונים בעתיד. השבוע אנחנו מציינים בעוד 6 ימים 172 שנים להירצחו של נפגע הטרור הראשון שמתועד בארץ ישראל, הרב שלמה זלמן צורף, הלך להתפלל בבית כנסת החורבה בירושלים, וחוליה של ערבים שחיכו לו שם תקפו אותו בשלב ראשון עם רובים, וכשלא הלך עם סכינים, והוא מתועד כהרוג הטרור הראשון. אני אומר את זה בעיקר על רקע האמירות בתקופה האחרונה, שיש מנהיגים שיש להם תוכניות בזק להכריע את הטרור
ולהעלים אותו, שיזכרו בפרספקטיבה היסטורית שרבים וטובים נלחמים נגד טרור, אולי נטפל קודם בתופעת הפשיעה שהיא פחות מורכבת ומסוכנת, ואחרי זה נדבר על היכולת להכריע את תופעת הטרור, ואני אומר את זה כאחד שנלחם חלק גדול מ-41 שנות השירות שלו בלחימה בטרור, וגם כדי להעביר את המסר שתופעת הטרור ארוכת שנים ותישאר לצערי הרבה מאוד שנים, והאתגר שלנו לצמצם את התופעה, להביא לביטחון ותחושת ביטחון, למנוע פגיעה בסולם הערכים של החברה כתוצאה מלחימה בטרור, ויש לנו ניסיון רב. נהוג לומר שטרור היא טקטיקה של מאבק אלים לזריעת פחד, פגיעה באזרחים, לשם השגת מטרות פוליטיות. גם על ההנחה הזאת יש חילוקי דעות, ואני חושב שהיא שייכת לעבר. אין ספק שבעשור האחרון ראינו שינוי משמעותי מאוד של מאפייני הטרור. לקרוא לארגון דאש ארגון טרור, זה ארגון שביצע אופרציה צבאית, השתלט כמעט על שתי מדינות ועוד נוספות, ונדרשה קואליציה של מעל 70 מדינות כדי לנצח אותו בלחימה מתמשכת, והוא לא הוכרע ולא הובס, הוא שם, הגחלים לוחשות ומחכות לרוח רעה שתישא אותם הלאה. בעשור האחרון ראינו גם את אייסיס, ראינו את חיזבאללה וראינו את חמאס, שפושט ולובש צורה ונותן מושג, המשגה חדשה למושג טרור, שבטח לא שייך לאופרציה הטקטית, גם בגלל המטרות שהם הציבו לעצמם וגם באופן שבו הם פועלים, וגם בגלל העובדה, וציין את זה פה ראש המוסד, שיש להם יכולת מדינתית כתוצאה מתמיכה של מדינות שעומדות מאחרי הארגונים האלה. ואין ספק שנבנתה יכולת שהיא יכולת מדינתית, ואני עוקב אחרי ארגון חיזבאללה הרבה מאוד שנים, מאז 82, אין ספק שהארגון שהוא מלמד משהו, בנה אופרציות מבצעיות רחבות שמאפיינות צבא, יכולת סייבר, יכולת פיקוד ושליטה, יכולת מחשוב, יכולות טכנולוגיות, יכולת אש, שיש אולי למספר מצומצם של מדינות בעולם, יכולת מלטים ויכולות נוספות, אבל בעיקר בגלל העובדה שהגדרת המטרות הן מטרות שאפתניות מאוד, מבניית חליפות אסלאמית עבור דרך מלחמת קודש לסילוק ישראל, היעד של חיזבאללה, והיעד של ארגון חמאס, למעשה להשתלט על הזירה הפלסטינית ולהביא לסופה של מדינת ישראל. אני חושב שגם נפרצו בעשור האחרון גבולות גיאוגרפיים. אפשר היה לראות את דאש באפריקה, באפגניסטן, בעיראק, בסוריה, במצרים ובמקומות נוספים. היה אפשר גם לראות את ארגון חיזבאללה פועל באופרציות מסודרות ומוביל חלק גדול מההישגים בהתקפת הנגד להשבת המצב לקדמותו מבחינת חאפז אסד ב-14, 15, 16, ולראות אותם פועלים גם בתימן ושולחים זרועות להרבה מאוד מקומות בעולם. אבל אין ספק שהתופעה של העשור הקודם זה ארגון אייסיס, דאש, שכעוף החול התרומם לאופרציה צבאית רחבה מאוד, עם היקף מתנדבים רחב מאוד בעולם, השתלטות על נשק תקני, וכאלוף פיקוד צפון ראיתי את זה מתחיל, כרמטכ"ל ראיתי כבר סוללות נ"מ מוצבות במרחבי הפעולה שלהם. לקח שנים, והשתתפתי כרמטכ"ל בשני כנסים שארגן יושב ראש המטות הכללי של הצבא האמריקאי, ג'ו דנפורד, למעלה מ-70 רמטכ"לים מכל העולם, מתכנסים פעם בשנה, זה קרה 3 פעמים, כדי לבחון מה היו ההישגים מול דאש ואיך משפרים אותם ומנצחים אותם. זה מלמד משהו. היו באופרציה הזאת גם כאלה שלא היו בחדר או באולם, אבל נלחמו גם נגד דאש. וזה האיראנים, הרוסים, יחד עם האמריקאים, ואפשר לומר גם יחד איתנו, נלחמו בדאש בסוריה, מלמד על המורכבות של המצב. זווית נוספת הוצגה פה בעריכות, לכן אני אומר בקיצור נמרץ, האסטרטגיה האיראנית היא לא אסטרטגיה חדשה, הכוח העיקרי של איראן זה כוח קוץ, כוח ירושלים,
שתפקידו להביא לסילוק מדינת ישראל. הארגון הוא הארגון החזק ביותר באיראן, מקבל משאבים, ואנחנו יודעים מה היה החזון של קאסם סולימני, ואני אדבר דרך מקרה בוחן אחד שאנחנו ראינו כישראלים בעשור הקודם. אנחנו רואים גם את האסטרטגיה וגם העברת יכולות מדינתיות לארגונים שאיראן רוצה לחזק, גם בעיראק, גם בסוריה, גם בתימן, כמובן בלבנון וגם ברצועת עזה, ולצערנו גם החדרה פנימה לתוך מדינת ישראל בתקופה האחרונה, פלוס תקצוב רציני מאוד של קרוב למיליארד דולר בשנה לארגון חיזבאללה, 80-100 מיליון דולר לארגון חמאס, 40 מיליון דולר לארגון ג'יהאד איסלאמי, ואנחנו רואים את התוצאות מולנו ורואים התפתחות של ארגון שאם ב-2008 נדרשה אוגדה אחת למבצע ברצועת עזה במה שנקרא עופרת יצוקה, ב-2012 נדרשו 3 אוגדות וב-2014 בצוק איתן נדרשו 5 אוגדות. זה מלמד משהו על בניין הכוח שמתקיים בצד השני, אבל מלמד עוד דבר על תסמונת המלחמה בחלש, מה שזה גורם לנו כצהל ומה שזה גורם לאמריקאים, שקואליציה אימתנית נלחמת בסוף מול דאעש, הוא ארגון של כמה עשרות אלפים או 100,000 איש. ופה כשאנחנו מסתכלים היום על היכולת שנבנתה בלבנון על ידי ארגון חיזבאללה, יש פה יכולת צבאית מרשימה שהיא גם יכולת אש שרצינית מאוד, גם יכולת אווירית, גם יכולת מנהור רחבה מאוד מהגדר עד הגבולים הסורים ורעיונות. ואני מבקש להתמקד בשני איומים שמייצגים את המעבר מהטרור הקלאסי לרעיון אסטרטגי מגלומני בחלק מהמקומות, שמבטא גם חזון, גם מחשב, גם יכולת תכנון, גם יכולת ביצוע, ובעיקר אופרציה שעומדת מאחרי זה. ופה אני אספר לכם שכיהנתי כאלוף פיקוד צפון 5 שנים, בין 2006 ל-2011 היה לי חשש תמידי שיש מנהרות שחודרות מלבנון לישראל, כי זה התחיל ברצועת עזה, אבל לא מצאנו שום דבר. רק ממש בסמוך לכניסתי לתפקיד הרמטכ"ל, אנחנו לומדים על תוכנית גרנדיוזית, שאפתנית, של כוח קוץ האיראני וארגון חיזבאללה, שנבנית אופרציה רחבה מאוד במרחב הגבול, נבנים מבנים גדולים מאוד, ובחסותם נבנית אופרציה של בניית מנהרות, שהן לא מנהרות חמאס, שהן ברוחב הפודיום הזה, אלא מנהרות רחבות שאמורות להכניס אלפי לוחמים בלוח זמנים קצר מאוד לעומק שטח מדינת ישראל, לעקוף את המכשול ולהתחיל את הלחימה בפעתי מטולה, בפעתי היישובים, בחסימת צירים. וכשהם בונים את התוכנית, האנלוגיה שהם משתמשים בה, אנחנו צריכים לעשות ליהודים את מה שסלח א-דין עשה לצלבנים. ולכן גם אם ייקח 15-20 שנים ונכין תוכנית, אנחנו צריכים לעשות היפוך של הוקטור ההיסטורי רק דרך אופרציה. זה מלמד על דרך חשיבה במקביל לבנייה של מנהרות בדרום, שנמנו עשרות, הותרו והושמדו. בלבנון נבנתה תוכנית שמלמדת על המעבר לאתגר האסטרטגי הרחב, שרוצה להשפיע לא השפעה טקטית על ידי רצף של פעולות, אלא על ידי אופרציה אסטרטגית, שכשסיימנו את המבצע הזה ב-2019, בשבוע הראשון של 2019, זה היה 10.5 אחרי שהתחילו הקידוחים הראשונים. זה מראה על הסבלנות, על הטכנולוגיה, על התכנון המוקפד, על החשאיות, על הסודיות, ובעיקר על דפוס החשיבה שלא רוצה לבצע פיגועים טקטיים כדי לזרוע פחד בעורף הישראלי. הוא רוצה ממש לעשות היפוך של הקורס ההיסטורי, ככה הוא רואה את זה. והרצון הוא להכין תוכנית שהיא תוכנית רחבה מאוד, שיש לה בסיס מפתיע, אבל יש לה גם בסיס קרקעי רחב, תוכנית אווירית, תוכנית ימית והפעלת אש רחבה עם יכולת מדינתית. לשמחתי, האופרציה הזאת התגלתה בדקה ה-85, ממש לפני סיומה. היו כבר 6 תבעים חודרים לתוך שטח מדינת ישראל, קרובים מאוד לסיום. יש אחד שמוצג בעומק 84 מטר. כידוע לכם, אין יכולת בעולם היום לאתר חללים דוממים בעומקים האלה. ובאופרציה מאוד מתוחכמת,
עלינו על כל הדברים שחודרים למדינת ישראל, אבל התיאור שאני תיארתי לחברים שלי, ששבוע אחרי שסיימתי את התפקיד, סיירתי בצפון, ירדתי 84 מטר, וכשעליתי למעלה, ניסיתי לדמיין איך זה ייראה, שבשעת לילה אתה מקבל דיווח שאלפי אנשי חיזבאללה פורצים מתוך האדמה לשישה, שבעה צירים, ופותחים באש, וככה אתה מתחיל את האופרציה. אני אומר את זה חודשיים לפני 50 שנים, או חודש וחצי, לפרוץ מלחמת יום כיפור, וההבנה שאופרציה כזו, במקום שיש לנו מודיעין טוב, והמודיעין הישראלי הוא מודיעין משובח, אבל זה הערת הזרה לדורות העתיד שההפתעות יהיו, קונספציות היו, והפתעות וקונספציות יכולות לחזור על עצמם בעתיד, אבל זה בעיקר לימד אותי על החשיבה הגרנדיוזית של קאסם סולימני ושל נסראללה, ומה שהחבר'ה האלה יודעים לעשות. הדוגמה השנייה היא דוגמה רחבה יותר, אזורית, גלובלית, זו התופעה של דאעש, שהתרומם כעוף החול, בנה אופרציה ופיצח את הצבא העיראקי, שיש לו פרוצדורה אמריקאית, יש לו טנקים, יש לו אפילו טייסת F-16, אם אני זוכר נכון, ויש לו יכולות והדרכה, והאופרציה של דאעש פשוט עשתה בליצקריג ופירקה אותם, נכנסה לתוך סוריה וכבשה מרחבים מדינתיים עצומים. האיום קיים, דאעש לא הוכרע, דאעש פועל במרחבים נוספים. אני יכול לחשוב על השתנות במזרח התיכון של משטרים נחלשים, של מציאות כלכלית בעייתית, של משבר אקלים ועוד תפניות אפשריות, שהאתגר הזה יחזור לעצמנו. מה שאפשר לומר זה שארצות הברית נרתמה ונבנתה אופרציה ראויה מאוד, והאמריקאים השקיעו הרבה מאוד כוחות, משאבים, ושילמו מחירים ובנו קואליציה. אני לא חושב שיש היום סיסטם שיודע לטפל בארגונים האלה בצורה שיטתית, והאיום הזה הוא מעבר לפינה. ופה השאלה, איך נערכים, גם מבחינתנו כמדינת ישראל, איך נערכים אזורית ואיך נערכים בינלאומית לפגוש אירועים שיהיו אירועים מורכבים יותר. ולגבי נשק להשמדה המוני, השאלה בעיניי היא לא האם, אלא מה יוכן ומתי יופעל. וזה לא מסובך במיוחד לבנות יכולת מהסוג הזה, וכאמור, תופעת דאעש, גחלים לוחשות, שרוח רעה ושינוי במזרח התיכון יכול להביא לשינוי משמעותי ולאתגר גדול. אני מבקש לומר כמה מילים גם על הפרספקטיבה הישראלית, וזה יישמע מוזר לחברים הבינלאומיים שלנו, אבל מדינת ישראל עוסקת בביטחון, והשנה גם זה 100 שנים למאמר הראשון שהניח את המסד לתפיסת הביטחון הישראלי, המאמר על קיר הברזל של זאב ז'בוטינסקי. העובדה שמדינת ישראל בשנתה ה-75 היא נטולת תפיסת ביטחון לאומי רשמי, אני רואה בזה ליקוי חמור, אני רואה בזה בריחה של ההנהגה הישראלית לדורותיה. אולי הראשון מקבל פטור, גם כי אני מעריץ גדול שלו, וגם הוא ידע להנחיל את מה שהוא רוצה, כל מי שבא אחריו ולא קידם תפיסת ביטחון לאומי למדינת ישראל, תורם למציאות שאנחנו חיים בה עכשיו, שבה המציאות הפוליטית במדינת ישראל משפיעה מאוד על האינטרסים הלאומיים, משפיעה מאוד על מדיניות הביטחון הלאומי, ומשפיעה גם על מדיניות הלחימה בטרור. ויש למדינת ישראל מדיניות לחימה בטרור מפוארת בעיניי. ראש המוסד הציג את ההתמודדות הגלובלית עם הישגים מרשימים ביותר, ההישגים של תפיסת סיכול פנומנלית, שראיתי אותה מקרוב, מערכת הגנה, התבונה להפריד בין אוכלוסייה לטרור, ולתת לאוכלוסייה תקווה, והעובדה שיוצאים גם בפיגועים 140 אלף פלסטינים לעבוד בערי ישראל, עוד 50-60 בהתיישבות ביהודה ושומרון, ועוד מאות אלפים באדמיניסטרציה, ככה שלאנשים יש תקווה. הם מביאים פרנסה בסוף החודש, לקח לנו זמן ללמוד את זה, ושילמנו בזה בשתי אינטיפאדות שלקחו 6 או 7 שנים,
וההבנה שכשהשד הזה יוצא מהבקבוק, לוקח 6-7 שנים להחזיר אותו חזרה. די לקרוא ולהביט בתפיסת ההכרעה שפורסמה על ידי השר השני במשרד הביטחון, בצלאל סמוטריץ', כדי להבין את גודל הפער, הניתוק של שרים מרכזיים היום בממשלת ישראל, שהם הפיקוד של צה"ל. צה"ל נתון למהות הממשלה, קרי, המפקדה העליונה של צה"ל זה ממשלת ישראל. יש שם שרים עם תפיסה תלושה לגמרי מהמציאות, שתורמים למציאות שאנחנו נמצאים בה היום, כשמצטרף לזה צורך פוליטי שפוגע ביכולת של צה"ל, שנבנתה בעמל רב בעשרות שנים, באורגן מאוד אפקטיבי של צה"ל, שירות ביטחון כללי, משטרת ישראל במנהל אזרחי, ומתוך צורך פוליטי מחלקים את זה בין שני שרים ופוגעים בשדרת הפיקוד, פוגעים באפקטיביות של הצבא ומביאים לחלק מהתופעות שאנחנו רואים היום. וכמי שפיקד על יהודה ושומרון וראה את זה גם כרמטכ"ל וגם כמח"ט, זה פשוט חבלה ביכולת המופלאה שצה"ל בנה להילחם בטרור. מאחר והמדינאים במדינת ישראל לא החליטו מה יהיה בסוף, אז אנשי הביטחון לדורותיהם מניחים שתי הנחות, שהתפקיד של מערכת הביטחון הוא לספק ביטחון ותחושת ביטחון, נקודה, והדבר הבא, לתת חופש פעולה למקבלי ההחלטות שיקבלו את ההחלטה שלהם, לא תחת אירועים ולא תחת דם, אלא מתוך מה טוב לביטחון הלאומי של מדינת ישראל. ומתווסף לכל החגיגה הזו רצון לפגוע במערכת המשפט, מה שהגן על צה"ל ועל מדינת ישראל ועל המפקדים זה מערכת משפט מקצועית ועצמאית. ומי שרוצה לפגוע במערכת המשפט המקצועית והעצמאית צריך להבין שיהיו לזה משמעויות חמורות מאוד, לא רק על החיים במדינת ישראל, שזה דבר גרוע כשלעצמו, אלא גם על היכולת לספק את מה שצה"ל סיפק, ומערכת המשפט שימשה ככיפת ברזל עבור מפקדי צה"ל שעושים כמיטב יכולתם לעמוד במשימות שלהם בצורה מקצועית, אבל גם חוקית וגם מוסרית. במבחן התוצאה, השנה היקף ההרוגים הגדול ביותר מאז 2004, ב-2004 תמה האינתיפאדה לדעתי, אף פעם במדינת ישראל לא הוכרז על סיום האינתיפאדה השנייה. אני חשבתי שביום שערפאת נקבר, שימשתי כמפקד יהודה ושומרון באותו שלב, חשבתי שהאינתיפאדה השנייה הסתיימה, באופן סימבולי התחילה ביריעה לראשו של פקד במג"ב, יוסף טבגה, הוא הראשון שנהרג בעקבות אירוע בתוך סיור משותף ישראלי-פלסטיני, והסתיימה כשערפאת נקבר. כשמסתכלים אחורה, היה קרוב לשני עשורים שקטים עם אירועים שעלו וירדו ואני גם אגע בהם, שהיה חופש פעולה למדינת ישראל לקבל החלטות מתוך עמדה של כוח, ואין ספק שבמציאות הזו, בגלישה למדינה דו-לאומית, המציאות תלך ותחמיר, בעיקר עם הנהגה שמונעת משיקולים פוליטיים ולא משיקולים אסטרטגיים ושיקולים נכונים, ואנחנו רואים את אובדן השליטה בשטח, את ההתנגשות בין אוכלוסיות שנמצאת היום במקום שלא היה אף פעם, ועדיין המציאות היא מציאות סבירה שנשענת על יכולות מופלאות בעיניי של שירות ביטחון צבאי וצה"ל, שיודעים להבין, להיות צעד אחד קדימה לפני הטרור ולסכל פיגועים, אבל גם אם זה בהיקף של 97-8%, אנחנו רואים לצערי את התוצאות הקשות. ופה בנימה אישית, אני אומר שאני פיקדתי על יהודה ושומרון בימים קשים, באינתיפאדה השנייה ב-2003-2005. ב-2002 היה מבצע חומת מגן. חומת מגן יצר למעשה את התנאים לפעול בצורה אפקטיבית, ואמירה ותובנה, אין בה שום אמירה פוליטית, נגד טרור אי אפשר להילחם בצורה אפקטיבית בלי שליטה של גורם אחראי ומחויב בשטח ובאוכלוסייה. מה שאותו מבצע לפני 21 שנים עשה, הוא אפשר לשלוט בשטח והאוכלוסייה, בשלב מסוים להעביר את האחריות על רוב האוכלוסייה ועל כ-40% מהשטח לרשות הפלסטינית, ונבנה דפוס פעולה
שאפשר מציאות סבירה עם עליות וירידות. הטרור שהיה ב-2001, 2, 3, 4, אפילו גלש טיפה ל-5, היה אכזרי בצורה בלתי רגילה. היו, אם אני זוכר נכון, 119 מתאבדים, והיו עוד כ-1,000 שסוכלו לפני שיצאו לפעולת התאבדות. נהרגו 1,200 ישראלים, חיילים ואזרחים, נפצעו 15,000 אזרחים, והייתה לחימה קשה, פראית, לימים היא נראתה בלתי ניתנת לניצחון, כי האנשים חותרים אלי מוות, רוצים להתאבד, עומדים בתור. בשורה תחתונה, גם טרור המתאבדים, שנראה חסר כל רציונל מבחינת הבנה של אדם רציונלי, מערבי, זו תופעה שהצלחנו להביס אותה ולנצח אותה. כי נעשו דברים נכונים לאורך זמן, והייתה סבלנות, והייתה יכולת, למרות שכל אדם שנשרט הוא עולם ומלואו. ב-2015 ראיתי את זה מקרוב כרמטכ"ל באינתיפאדת הסכינים, קורית תופעה שלא ראינו עד אז. אין הכוונה ארגונית של חמאס, ג'יהאד איסלאמי, פתח, יש החלטות של בודדים. לקחת סכין, לדקור, לקחת מכונית, לדרוס, לקחת רובה, לירות. ולכן, בפעם הראשונה נקלענו למציאות שהמודיעין המופלא שלנו לא עוזר, כי אין התראות. אתה מתנגש באירוע כשהוא קורה. וגם פה פותחו שיטות ופותחו כלים, ואחרי 5-6 חודשים גם האינטיפאדה הזאת נעצרה, למרות שפיגועים ברמה כזו או אחרת היו לכל אורך התקופה. ראינו את זה גם ב-2018, ופה אני אומר את זה בעיקר לחברים הבינלאומיים שיושבים בקהל. ב-2018 אנחנו מקבלים מידע שאותו סינואר, שהוא מנהיג חמאס, מפתח דפוס פעולה באמצעות עשרות אלפים שיגיעו לגדר ולתקשורת הבינלאומית. זה ייראה כהפנינג המוני של אנשים שבאים להביע את מחאתם, גברים, ילדים וטף. בכל אופרציה הזאת יהיו גם 10-20 חמושים עם אקדחים, סכינים, שאמורים לחדור באמצעות הקבוצה המונית לתוך יישוב, לנסות לחטוף חיילים, לנסות לעשות, לרצוח אנשים בתוך קיבוצים. לכן זה הביא למדיניות הפעלת כוח מאוד נוקשה, שלא אפשרה להמון להגיע ולפגוע בתשתיות הביטחוניות, כי הבנו שאם הם יעברו את התשתיות הביטחוניות, שהיו אז רדודות מאוד, זה ייגמר ברצח, בחטיפות ובהיקף נפגעים גדול, ולכן נתנו הוראות פתיחה באש מאוד מאוד נוקשות שנמתחה עליה ביקורת גם בתקשורת הבינלאומי והאחר. כיפת הברזל של מדינת ישראל וצה"ל היה בית המשפט העליון שהבין לעומק וראה את תמונת המודיעין והבין מה האלטרנטיבה. ולכן אני נוגע בזה שוב פעם, למרות שיש פה אופרציה מבצעית, אחריות של מפקדים, אחריות של דרג מדיני. להילחם בטרור, אנחנו יודעים, האתגר הפך להיות מורכב יותר, גם כי גופי הביטחון של מדינת ישראל כבר נדחקים ממרחב הלגיטימציה כמעט מלא של החברה הישראלית, וכרמטכ"ל אמרתי בלא מעט מקומות והזדמנויות, שהמרכיב החשוב ביותר ביכולת של צה"ל לממש את ייעודו של להגן על המדינה ולנצח במלחמה ולהבטיח את קיום המדינה, זה אמון הציבור בצה"ל. עברנו תופעות בעבר של אמירות שטותיות של שר כזה או אחר, אבל אין ספק שמה שקורה עכשיו, ומי שראה חדשות בשעות האחרונות, לראות את אלוף פיקוד מרכז, שמשווים אותו להיטלר עם כל הסמלים והסממנים של המשטר הנאצי, ודאגו גם לצייר את האירוע הזה, מבין עד כמה המציאות היא בעייתית, עד כמה חלקים, אני לא רוצה לעשות הכללה, משרי מדינת ישראל משתלחים למעשה בגוף שאמור להבטיח חיים במדינה הזאת, אמור להבטיח ביטחון, ולצערי הרב, התקפות כאלה על אלוף פיקוד מרכז, קצין מצטיין, יהודה פוקס, ומפקדים אחרים, וראש שב"כ, ועל ארגונים, הפך להיות אירוע יומי בתקשורת הישראלית. אפשר לבקר מערכות ביטחוניות, אני לא ראיתי בזה אף פעם בעיה, כל זמן שהביקורת היא עניינית. אני חושב שזה הגיע למקומות
ולמחוזות שאני לא דמיינתי אותם, והפגיעה הזאת היא פגיעה אנושה, והיום חלקים מהמפקדה של צה"ל למעשה פוגעים בלגיטימציה של מי שאמור לתת פה חיים ולהגן על החיים, לספק את הביטחון שנדרש לאזרחי ישראל. אני רוצה לסיים ולומר שני דברים. אחד, של מול הטרור הגלובלי שהוא קיים, הגחלים של דאעש ושל ארגונים אחרים פעילים, האפשרות לשינויים במדינות שיקרו באחת, אני לא עושה אנלוגיה לאביב העמים באירופה ב-1848, החזרת המצב לקדמותו ומה שבא אחרי זה, אנחנו נמצאים במציאות אחרת שהמוטו זה הסכין, הקוראן, אללה, ואנחנו ראינו לאן זה הביא את המזרח התיכון בעשור הקודם, ואני אומר את זה כי נדרשת בעיקר לאור השיחות עכשיו על מסע ומתן עם סעודיה, הסכמי אברהם, בדבר הצורך ל-Middle East Strategic Alliance של ארגון שידע לחלק מודיעין, שידע להילחם בצורה אפקטיבית בטרור, לא האמריקאים צריכים לעשות את זה ולא הרוסים צריכים לעשות את זה, אלא עמי האזור שיקבלו גיבוי למנוע את הטרור הזה שיכול לשטוף מדינות ולשטוף את המזרח התיכון שוב. והנקודה האחרונה, אני חוזר אליה פעם נוספת כקאטו, אני גם הגשתי חוק כזה בכנסת ישראל, ואני מקווה שזה יעבור, שלמדינת ישראל נדרשת תפיסת ביטחון רשמי שתהווה מצפן לא רק לראשי מערכת הביטחון אלא לכל מי שעסוק בתכנון ארוך טווח במדינת ישראל, מחינוך ותשתיות וכלכלה ואזורי ואנרגיה ותחבורה וכל דפוס אחר, שהם בעיני היום נקודת התורפה של מדינת ישראל. ובמציאות פוליטית אנחנו רואים איך אינטרסים לאומיים של מדינת ישראל נדחקים הצידה כדי לשמר קואליציה, כדי לאפשר חיים פוליטיים, רק זה עולה בביטחון מדינת ישראל. אנחנו רואים את הנזק העצום בתשעה חודשים, וזה נזק שיכול ללכת ולגדול, וכשהשד הזה יוצא מהבקבוק ייקח שנים ארוכות להחזיר אותו פנימה. אני מודה לכם, המשך כנס פורה ומעניין. תודה. יהודה פוקס הוא בוגר, אלוף יהודה פוקס, הוא בוגר של האוניברסיטה הזאת. איש יוצא מהכלל, ערכי, ואני כאן מביע את הזעזוע של האוניברסיטה הזאת על ההתנהגות של אנשים שמתנהגים כמו טרוריסטים בזויים. אנחנו עומדים מאחוריך, יהודה, אל תחת, רוב הציבור הישראלי עומד מאחוריך, ולא ניתן לקבוצה חצי טרוריסטית, או שמזכירה גם טרוריסטים עם אוריינטציה אחרת, לפגוע בך, לא בשמך, לא בצהל, ולא בגופך. חד משמעית. I have a special nostalgia for Yehuda Fuchs because when his brother was in my tzevet in Sayeret Tzanchanim, Shlomo Fuchs, this was a family of Haridim from Beit Vagan. Every one of the boys became an officer. Most of them became officers in the paratroopers. Yehuda drove my Volkswagen Beetle sitting on my lap when he was about six and we were in the army. And as Professor Reichman just pointed out, he's a brilliant alumni of ours and one hell of a great guy. And I think that what Gadi Eisenkot managed to do here, he managed to discuss counterterrorism and balance it with the problems of
leadership that is not normative in the way it speaks about the Mossad or the Shin Bet or the military and the importance of balance and moderation. Extremely important. Thank you for coming up here, Professor Reichman, and bringing the Reichman spirit into the situation. And now, it's a true honor to introduce President Olaf Lindner, President of the Federal Police Directorate 11, Germany, to the dais to address us. Before that, though, I wish to welcome Diane, your partner, who keeps you in check because she's a senior officer, retired in the Israeli police and was in charge of Interpol in Brussels. So she doesn't allow you to get into any monkey business. Okay? You're a great couple. And Professor Reichman and myself are so thankful for your hospitality in Berlin. Just a few weeks ago, I think it was, when we came to your palatial headquarters and we were treated like mensches, right, Professor Reichman? Like mensches. You treated us like mensches. And thank you very much. President Olaf Lindner began his long-standing career as a team and platoon leader in the German army. He has served in various leadership roles, including commander of the Elite Police Force Tactical Unit, GSG-9, and as an advisor to the Minister of Public Security in Afghanistan. He currently serves as the president of the Federal Police Special Operations Command 11 that encompasses all units who are tasked with dealing with terrorist threats, organized crime, and complex large-scale attacks. Boy, we could use you over here, actually. You could replace a few people in this country, believe me. No problem. In the leadership here. So please, take the stand. I would say one more thing. The Jewish community in Germany and the state of Israel are damned lucky to have a person like you in your position. I know your friendship with Professor Ganor goes way back, and we're lucky to have someone who understands the need to fight terrorism. Olaf, the floor is yours. Honored Professor Reichman, Professor Melnick, Professor Ganor, dear Boers, Vice President Davis, dear Jonathan, Colonel Eisen, incoming Managing Director, distinguished guests and dear colleagues. First of all, I want to express my condolences to the family of the Honorable Shabtai Shavit, to the family of the Reichman University, and to the former service of Shabtai Shavit. And as a special forces commander and as a leader, I want to express my deepest respect for all the achievements Mr. Shabtai Shavit has made. Ladies and gentlemen, it is an honor to be here today and to be able to speak to you from my own perspective about the risks and opportunities for special forces in hybrid threat situations. In this presentation, I will explore the question, how do we get and how do we stay on top of the situation? 51 years ago, almost to the day, we took the first step. We all remember the terrible attack by the Palestinian terrorist group Black September on the Israeli Olympic team on the 5th of September 1972 in Munich, which resulted in the murder of 11 Israeli athletes and one German police officer after a failure of German politicians and the German security services to act. Let us reflect on the consequences. German-Israeli diplomatic crisis, numerous victims, and lifelong personal suffering of the victims' families. Despite the failures, the tragic
event became a key reference point for the development of the special forces in Germany, as well as in Europe, and for the beginning of an extraordinary international cooperation between Israeli and German special forces. Ladies and gentlemen, what did we see? Close cooperation, solidarity and comradeship between the Israeli Amam and German GSG9 counter-terrorist units. To this day, we are deeply grateful to our Israeli friends and comrades for supporting the establishment of the GSG9 Special Forces Unit in the aftermath of the terrible attack in Munich. Without these comrades, the GSG9 would not be what it is today. Together with Yamam, a spearhead in the national and international fight against terrorism. Back then, courage and quick action were used to turn a crisis into an opportunity. How is the situation today? In the last 10 years, the complexity of social circumstances has continued to increase, and our systemic combat structures have reached their capacity limits. The reasons for this are political, social, and technological changes that are occurring at the same time, which are becoming increasingly apparent and are currently being felt all around the world, such as wars, conflicts, climate change, and digital revolutions. One consequence is that we have to adapt our German combat structures at home and abroad. Another consequence is that in times of crisis, such as these special leadership skills are required. Agile leadership is an essential and at the same time critical factor here, because it is crucial if I see first the opportunities or first the risks. This brings me to the question, what special skills are required in terms of leadership?
at a time when we clearly need leaders who can shape and change the course of events. My basic premises are, first, less focus on control-based hierarchical structures and more on trust-based team responsibility and a high degree of adaptability in dealing with situations. Second, less focus on regulation density and more on high flexibility, quick decision-making processes and the binding assumption of leadership and responsibility in the interaction between managers and self-confident employees. In times of crisis, situations can change quickly. Managers must adapt to this change. They must be able to develop alternative solutions and act quickly when circumstances dictate. Leaders must also be prepared for uncertainty by maintaining a positive attitude and staying open to new opportunities. Ladies and gentlemen, in my opinion, a leadership mindset that results from this is characterized by three core competencies. First, strategic competence. Second, communication skills. Third, quick decision-making and accountability competence. In my view, these leadership skills are now needed more urgently than ever because modern crisis leadership requires clear management structures which must also be reflected in transparent levels of responsibility. The higher the level, the greater the willingness to take risks should be, and likewise, the greater the willingness to assume responsibility. My commitment to this is deep because of what I see happening in my day-to-day work. For example, recently during the evacuation of diplomats and citizens from Sudan in April of this year, we deployed our special forces to protect and rescue German citizens. We conducted a major joint operation with the German armed forces in which we managed to bring everyone that needed to be evacuated back to Germany in good health. We have had similar experiences with other foreign missions as well as in the fight against terrorism, extremism, and organized crime in Germany, such as the recent arrest of a right-wing terrorist group, the so-called Reich Citizens members. This brings me to the next question. What does contemporary crisis management from a special forces perspective look like? On the one hand, it integrates omnipresent drivers such as organized crime, cyber terrorism, and politically motivated disinformation campaigns. It also encompasses environmental catastrophes, wars and other conflicts, as well as worldwide, also state-controlled refugee movements towards Europe, in particular to Germany. For all intents and purposes, the strategic and operational handling of terrorism is also up for review. In particular, the intervention threshold for coordinated state action in time-critical cases of state-directed acts of terrorism on German territory or against its citizens or institutions abroad. This measure will massively influence the willingness of other states to attack, but also the quality of our liberal society. On the one hand, we will have to focus more intensively on the strategic motives of potential and active terrorists nationwide. And on the other hand, we will have to give top priority to combating international terrorism using police, intelligence, and military resources. This way, we can at least limit it effectively and improve our resilience. However, it remains a long-term threat that can be exploited at any time. We always have to be prepared
with state-of-the-art strategies for this and must have the appropriate flexible responses at the ready. Other decisive drivers include the capabilities of our special forces and their multilateral interoperability, the shortage of specific expertise and adaptable legislation. This applies, among other things, to multilateral technical operational support, for example, by means of open source intelligence linked to data from the security authorities at home and abroad. The extent to which these drivers will influence our future positively or negatively, whether they take the form of opportunity or risks, is largely in our hands. One thing is certain: the level of trust in national governments, in their institutions, and thus also in their special forces is likely to depend on the totality of the resulting decisions. In Germany, from an analytical perspective, the trend towards centralizing national crisis management for integrated security, by this we mean internal, external, and cybersecurity, is an ongoing process. This paves the way for the formation of a process-oriented and clearly structured core cell in the form of a permanent crisis management team with a high decision-making level as a possible course of action. In any case, this organizational element for the crisis management of Germany's integrated security would have the potential to involve many positive assessments, in other words, opportunities, and to strategically counteract risks. Implementing mandatory structures, strategic capabilities, and operational functions means using the opportunity to develop crisis management capabilities. Structural changes are occasionally required to adapt to rapidly changing hybrid threat scenarios and generate timely, compact responses. At the same time, disruptive management, including the tearing down of silos, can offer the opportunity for creating an improved and more crisis-proof security architecture. In line with the motto, bring professional heads together in a crisis, it is important to become acquainted with similar structures and contact persons around the globe. In an ideal situation, international cooperation in crisis management should be institutionalized and coordinated at a central point, since the nation state is not always able to adequately counter complex threats on its own. I do not believe that rivalry and competition are the measure of all things. Institutionalized partnerships and excellent teamworks among all special forces units, which must also be reflected in the technical and tactical interoperability, seems to me to be the more suitable approach. We must recognize that the phenomena of terrorism, extremism, and organized crime that we are dealing with are increasingly intertwined. That's why we need to network in a more structurally pervasive and coordinated manner. By this, I don't just mean among the special forces. My intention is also aimed at business and science in order to take a holistic approach to addressing the increased complexity of phenomena and to develop new solutions. We need a positive vision of the future which enables us to counter the widely acknowledged development of threat trends and resulting scenarios, and also include strategic foresight on all levels and in each relevant organization. As a commander and as a representative of the Special Forces community,
It is important to clarify the necessary transformation processes for special forces and also to learn from other countries. Small-minded thinking creates antiquated thought patterns. Key critical success factors and advantages of trustful cooperation are improving personal and technological collaboration, boosting synergies at national and international levels, developing personal and technological resilience, increasing adaptability. Our maxim is we tackle our opponents with speed and surprise. Ladies and gentlemen, what is the essence? My conclusion. Crises are also opportunities. They bring about change processes that we can influence. That's why I believe it is necessary to continually develop special skills to handle uncertainty when dealing with crisis. What is crucial here is a leadership mindset that sees change as an opportunity. In the future, we security managers will all be surfing the waves of uncertainty. This makes the joint defense of our liberal democracies at national and international levels all the more important. Thank you very much for your attention. Toda raba. Shana tova. Shana tova to all of you. Thank you. Olaf, maybe the adaptability of the German national basketball team, which gathered intelligence from the American basketball way of doing things. They defeated the United States a couple of days ago. They just defeated Serbia, and they're the world champions. They're the world champions, so I am here to give you the news. Germany are the world champions in basketball. They defeated Serbia. Okay, that's because of your adaptability. Okay, and thank you very much, Olaf, once more, on behalf of this university, on behalf of the State of Israel. We're in safe hands, in good hands with you. And I can't think of a better person from overseas to open this conference this evening. You raise our morale. Every time I see this video clip, I get goose pimples. Thank you very much. And I wish to welcome a mission of the American Friends who are here with Leslie Skiba. Leslie, are you in the audience? They went to sleep. They must be jet lagged. Okay. All right. Now, some very important announcements here. Whoever has earphones, please bring them back. That's important. Tomorrow, we start at 8:30. Don't forget to bring your badges. Otherwise, some security man out here will give you a hassle. Okay. And most importantly, what I always say at the end of every eve or the beginning of a counterterrorism conference, be careful when you drive, because a lot more people, as Boaz Ganor says, get killed in traffic accidents than they do from acts of terrorism. So be careful on the roads as you drive home. And thank you. Mark Regev, you're here. How are you? Good to see you. All right. Laila Tov, everybody.